אנו נמצאים עתה על כיוונה של אחת מספינות חיל הים, הדבור, בכניסה לנמל הדביה. זה עתה סיימנו ציוט של שעה ומחיצה בדרך אל הנמל, כשיצאנו מאחד מבסיסי חיל הים בצדו המזרחי של מפרץ סואץ. משמאלנו ניתן לראות את רכס הרי עתקה, וכן את נמל הדביה, אחד מהנמלים בצדו המערבי של המפרץ שנפל בידינו. מצד ימין לכיוון צפון מזרח אפשר לראות את האי גרין וכן את מחלי הדלק ובתיה של העיר סואץ. בכניסה לנמל מצאנו שתי ספינות אזרחיות אשר נקלעו לכאן בעיצומה של המלחמה. אחת מהן, ארווה שמה, מניפה דגל תימני וסיפונה מעלה אסן. נראה שנפגעה בעת חילופי האש שהיו במקום לפני ימים מספר. הספינה השנייה מניפה את דגלה של ערב הסעודית, ושמה הרשום באותיות קידוש לבנה על הירכתיים הוא אל חמרה. יחד עם אחד ממפקדי הכוחות המוצבים באזור, עלינו על סיפונה של אל חמרה, ובאחד מתאיה מצאנו להפתעתנו אדם מסתתר. שוחחנו עמו, שמו מוחמד, והוא, כך מסתבר, נציגו של בעל האונייה. מי הם הבעלים הנושאלים? סייד עבדאללה מוחמד בארום סעודי. בעל האונייה, מסביר לנו מוחמד, הוא סוחר עשיר המתגורר בערב הסעודית. באנו לכאן מנמל קטן הנמצא בערב הסעודית יום בשמו. מוחמד מסתבר הוא גבר לעניין. בעוד כל הצוות, כולל הקברנית, נטשו את האונייה עם פרוס הקרבות, הוא ראה מחובתו להישאר כדי להשגיח על רכוש מעבידו. ביקשנו לדעת האם פגעו אנשינו באונייה. Nobody harmed the ship, and I must appreciate, all the soldiers come to me, and they give me food, water, and ask me anything I want, they help me. לא, איש לא פגע באונייה, ואני מעריך מאוד את כל החיילים שהגיעו לכאן, שנתנו לי מזון ומים, והיו מוכנים לעשות למעני כל שביקשתי.